אני רואה את הצעת החוק הזו ואני לא מאמינה למראה עיניי. זה קורה חודשיים לפני הבחירות, כי התאריך כבר היה ידוע מראש, כבר התחיל מרוץ. אבל אתמול דלפו דברים של השרים בוועדת שרים לחקיקה, ואני מקריאה בעצם מה פורסם על הדיון של אתמול. דיון סוער התפתח בוועדת שרים לחקיקה סביב הצעת חוק לדחיית בחירות לרבנות ראשית. שר בן גביר תוקף: זה מכתב, אתם רוצים לשנות את כללי המשחק תוך כדי משחק. פעם ראשונה שאני מסכימה עם בן גביר. ושר ביטון עונה לו: זה לא ענייניך, הרבנים הראשיים זה שלנו, נעשה שם מה שבא לנו, אל תתערבו. אתם מקשיבים לזה? ממתי, מי קבע שהרבנים הראשיים שייכים לש"ס? חבר הכנסת אייכלר, אני מאמינה שגם לך זה חשוב, במיוחד כאיש דתי, כאיש חרדי. גם לנו זה חשוב, כחילונים, כי זה משפיע על חיים שלנו ביום-יום. החלטות של הרבנים הראשיים משפיעים על משק, על הכלכלה, על הסדר יום של חברה הישראלית. מי אמר שהנושא הזה שייך בטאבו לש"ס? אני מבינה את המשחק הזה עכשיו, ולמשחק הזה יש כמה שמות. זה ינקי דרעי, שמאוד רוצה להיות רב ראשי. זה דוד יוסף, שגם הוא רוצה להיות רב ראשי. התברר שהוא קיבל את זה בירושה, גם זה שמעתי. ממתי זה? תקשיבו, זה יצא מכלל פרופורציות. ואיש אחד, אריה דרעי, שהוא החליט שכל הנושא שירותי דת זה הנחלה שלו פרטית אישית. והכי מדהים, שכולכם בקואליציה מסכימים עם זה. אתם כל הזמן אמרתם לי שאני ישבתי כיושבת ראש ועדה לשירותי דת, מה לך את אישה חילונית? אגב, אני אבשר שזה קשור אליי. כל פעם שאני הולכת לסופר אני משלמת עבור התענוג הזה. אבל אתם בציונות דתית, לכאורה זה אמור לעניין אתכם. ואתם הסכמתם ואתם מסכימים בהסכמה שבשתיקה שזה יהיה של ש"ס. גם אתם בעדות התורה. למה? מי קבע שזה אמור להיות ככה? זה שאריה דרעי הצליח דרך הקומבינות שלו להכניס לכל מקום את המקורבים וחברים שלו ועניינים האישיים, די, צריך לשים לזה סוף. תודה רבה. לאף אחד אין מונופול על יהדות, ובמיוחד לאריה דרעי.